מיתון עולמי במשטר שח חליפין קבוע הוא אי כוכב, שזה התוצר העולמי יורד, גורר אחריו ירידה בייצוא. הייצוא קטן, התוצר המקומי קטן, לכן עקומת ה-S תוסט שמאלה. נסיט אותה שמאלה למצב הראשון ההתחלתי, אז עקומת ה-S מוסטת שמאלה. כשעקומת ה-S מוסטת שמאלה, בטווח המיידי התוצר במשק קטן. כשהתוצר קטן, יש לנו עכשיו יחסית מתפתח לנו גירעון בחשבון השוטף, יש לנו יותר יבוא מייצוא, כיוון שהייצוא קטן, אבל היבוא עדיין לא קטן, כי רמת התוצר יחסית היא גבוהה. מה שקורה, יש לנו נוצר עודף ביקוש למתח, עודף ביקוש למתח גורם לכך שהציבור קונה מתח מהבנק המרכזי, ויש לנו תהליך של צמצום של כמות הכסף במשק. צמצום של כמות הכסף במשק מביאה לירידה של היצע הכסף, ואנחנו עוברים ל-MP נמוך יותר, שער הריבית מתחיל לעלות, ובעקומת LM יש לנו הסתה שמאלה של עקומת LM. אז עקומת LM מוסטת שמאלה, במקביל עקומת CA, כיוון שהייצוא קטן וגם היבוא מתחיל לקטון, יש לנו נטייה שמאלה של עקומת CA, ואנחנו מגיעים לרמת תוצר נמוכה יותר, Y2, כיוון ש-CA, הייצוא קטן, אז זה גורר אחריו ירידה גם ביבוא לרמת שיווי משקל בחשבון השוטף יותר נמוכה. אז התוצאה הסופית שמתרחשת במשק, שהמיתון העולמי גרם לירידה של הייצוא, גרם לירידה של התוצר המקומי, גרם לצמצום של כמות הכסף במשק תוך כדי ירידה, וגרם לנו גם לעלייה של שער הריבית במשק וירידה בהשקעות. נבחן מה קורה לנו מבחינת דוח מקורות ושימושים. אז מבחינת דוח מקורות ושימושים אנחנו יכולים להגיד שזה מה שקורה לנו מבחינת, מצד אחד ירידה של התוצר, יש לנו ירידה של הייצוא והיבוא, אקספורט פחות אימפורט, שניהם יורדים אבל הם שווים, יש לנו ירידה של C, G נשאר קבוע, אז בהכרח מה שיכול להביא לירידה של התוצר, כיוון שהירידה ב-C פחות מהירידה בתוצר בגלל הנטייה השולית לצרוך, אז ההשקעות חייבות לקטון. ירידה בהשקעות מאזנת את דוח מקורות ושימושים. אז גם מבחינת דוח חיווי הון, אם ההשקעות קטנות, אז כמובן שגם החיסכון הלאומי קטן, ומה שיכול להוריד את החיסכון הלאומי זה למעשה SP, החיסכון האישי, כיוון ש-SG הוא ללא שינוי. אז התוצאה הסופית, מיתון עולמי מחריף את המיתון המקומי במשטר של שער חליפין קבוע.